מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיתן עמי. ערב שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת תרומה. פותחת בפסוק דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר התבאנו ליבו. ולאחר מכן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ונשאלת השאלה, לכאורה הסדר הכתובים היה אמור להיות הפוך, קודם כל לומר את המטרה של בניית בית המקדש, ואחר כך את הבקשה, את הדרך, איך לקיימה בפועל על ידי ויקחו לי תרומה. מועדו התורה הקדימה קודם כל את הציווי על לקיחת התרומה, ורק לאחריה לומר את המטרה שבשבילה לוקחים את התרומה. שנית, פרשה זו היא הציווי הראשון שניתן לבני ישראל לאחר מתן תורה. ומדוע? ובפרט, הרי ישנם מן המפרשים שנוקטים כי חטא העגל קדם לציווי על עשיית המשכן. ואם כן, מדוע כתבה והקדימה התורה את עשיית המשכן בפרשתנו לפני שהיא כותבת בפרשת כי תישא את חטא העגל. כתוב הפסוק בשיר השירים צנע וראינה בנו ציון במלך שלמה, בעתרה שיתרה לו אמו. ודרשו חז"ל, בעתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש. הסמיכות הזו של מקדש ומתן תורה, רואים כי הם שניים שאינם נפרדים זה מזה. המשכן, כפי שכותב הרמב"ן על התורה, הוא המשך השרעת השכינה שהייתה במתן תורה בסיני, והוסיף על כך הרמב"ן, שרק בזמן ששרתה השכינה בישראל באורח קבוע, אז ישראל נחשבו באמת לגאולים, כי רק כששבו אל מעלת אבותם, כשישרק לשבוכו את שכינתו ביניהם בקביעות בהקמת המשכן, אז נחשבו ישראל לגאולים. ומשום כך הקדימה התורה את הציווי, של עשיית המקדש לפני שמדברת על חטא העגל. כי הסמיכות הזו של ויקחו לי תרומה למתן תורה מלמדת אותנו מהי מהות המשכן. המשכן הוא בעצם המשך מתן תורה, על ידי זה יש גם את הראולה. משכן שנבנה על יסודות הר סיני, יפה כוחו גם להוריד את השארת השכינה על הארץ. היסוד להקמת המשכן הוא נדבת הלב. נדבת הלב הגיעו אליה בני ישראל דווקא בהר סיני, שאז היה שיא ההתעלות הנפשית והרצונית של בני ישראל. רק מכוח סיני אפשר לקיים את בניין בית המקדש על ידי דבנו ליבו, כל איש אשר נשאו ליבו. על הפסוק ועשו לי מקדש, אומר רש"י ועשו לי מקדש הכוונה היא על בית חידושה. וכוונת רש"י להדגיש שהמצווה שלי ועשו לי של לי מקדש זה להוריד את הקדושה לתוך בית, לתוך דבר שמחובה לקרקע למציאות, ולא רק קדושה עילאית. וכפי שכתב המסילת ישרים, כי קדושה עניינו כפול, תחילתו עבודה וסופו גמול, תחילתו השתדלות וסופו מתנה. ועל כן הקדימה התורה לומר העיקר להקמת המשכן זה הנדיבות לב, הרצון, ההשתדלות שלנו, העבודה מצידנו, ובית המקדש שלאחריו הוא התוצאה, הוא הגמול, הוא המתנה. וכך אמר שלמה המלך בזמן חנוכת המקדש הראשון, ויאמר השם אל דוד אבי, יען אשר היה עם לבבך לבנות בית לשמי, אתיבות כי היה עם לבביך. כי הכנת הלבבות הוא השער לבניית המקדש. ולכן אמרו חז"ל, כאשר דבקו השערים בזמן חנוכת הבית אצל שלמה המלך, ולא רצו להיפתח, רק כשהזכיר שלמה המלך את זכותו של דוד, אז נפתחו השערים על ידי אזכרת ליבו הטוב ורצונותיו של דוד המלך. הרחמן יזכנו לנשיאות לב. ולראות במהרה במניין בית הבחירה, במהרה בימינו אמן. שבת, שלום ומזורע.